אני כאן ביפו, ועכשיו אני רוצה להציג לכם את מיטב האומנות הישראלית שלי יש באוסף. אני רוצה לפתוח מוזיאון ישראלי שיהיה בו רק אומנות ישראלית של מיטב האומנים מתקופת קום המדינה. במוזיאון שכזה יהיו ציורים כמו זה של ציון התג'אר, כמו זה של בסם, טלי בסם, הוא עכשיו מופיע במוזיאון תל אביב. לכו ותראו, כמו של הנדלר, דוד הנדלר, כמו של רוזנטליס, יש לי גם עבודות גדולות שלו, אבל אין לי כאן מקום. כמו של ברגנר, יש לי גם הרבה עבודות שלו באוסף. אז במוזיאון שאני רוצה להקים יהיה תמונות, יהיה קרמיקה, יהיה בובות, יהיה מוצרי מתכת שיוצרו בארץ, יהיו גם קדים שהם אומנותיים עם נגיעה של אומנים שלא יצרו בצורה המונית, אלא כל אחד נעשה ביד על ידי אומן או עוזר אומן, קדים עם מתכת. בואו נתחיל מכאן ונראה מה שיש באוסף. פה אתם רואים לתלייה, זה או שולחן או תמונה, עשתה את זה אמיר, פינה אמיר זמיר. ליד זה אתם רואים תמונה של גלעדי. פה אתם רואים את המוצרים של ברדון, את זה עשתה יהודית מאיר מבאר שבע, יהודית באר שבע, גם את זה היא עשתה. צבעי הנגב, את זה עשה אומן הצייר פלדי ואומן וקסלר, את זה עשה הליבני עם ציור מסביב לקוס בספל, את זה הוא גם עשה על קערה מרהיב גדול, את זה עשתה חרסה, חברת חרסה. באוסף יש לי הרבה מכל אחת מהחברות האלה. את זה עשה שלמה דוב, את זה עשתה רותי בליך. תתרשמו, את זה עשתה רות פקטור. בשולחן הזה יש לי פה את פינה אמיר זמיר, חלק מהעבודות שלה, הקדים שלה, נמצאים גם בספר שהיה בתצוגה במוזיאון רמת גן. את זה עשה גופר, אברהם גופר, ופנינה אשתו. את זה עשה אהרון כהנה. יש מוזיאון על שמו ברמת גן, אהרון כהנה. מומלץ. את זה עשה שטרייכמן, גבר ואישה, זוג. הוא גם עשה חנוכיה או מנורה, לא לשימוש, כי חסרים שם הקנים כמו שאתם רואים. את זה עשתה ג'ניה ברגר, יש לי אוסף גדול שלה, מגיע לה גם כן סיפור בפני עצמו. את זה עשה אברט צפת, תראו כמה שזה צבעוני, ססגוני. הוא גם עשה את הכוס הזאת, מסביב לכוס יש סיפור, אקורדיוניסט, רקדנית, חלילן. את זה עשה אמן מיקי קרייזלר, את זה גם עשה מיקי. ובשלוחן הזה יש לי את העבודות של עזז, אמן דגול, מחרס הקרמיקה לאמנות. פה אנחנו רואים גם כן עבודות שנעשו במפעלים כמו סברה, פרנק מייזלר וחברות שונות, גם בצלאל עשו עבודות שהם היו מעץ הזית בתחילת המאה. פה יש עבודת ריקוע. באוסף יש לי גם כן עבודות של ראשון לציון, עשתה אותם איבה סמואל, זה הקאט שלה יפה. את זה עשתה אליזה,
ופינה אמיר זמיר. ומה שעוד יש לי באוסף להראות לכם, את זה עשה האומן מלניקו, זה שעשה את האריה השואג מתל חי, את זה הוא גם עשה, ואת זה הוא גם עשה. כמובן שהייתי מעדיף בחורה, אבל יש לי בחור. ופה יש לי גם את העבודה שלו המפורסמת, הזקן החושב, תראו, תתרשמו, עבודה מוזיאונית. אני רוצה שיום אחד כל זה יגיע למוזיאון. זה מה שיש לי לראות לכם, עוד פריט אחד ממטפת, זה נעשה בארץ, חברי בני רוטנברג עשה את המאסטרפיס, בתעשייה יצרו משהו בדומה לזה או כזה בדיוק. הנה הוא הקדיש לי פה תמונה שהוא עשה תוך כמה דקות. זה למעשה מה שיש לי לראות לכם, תתרשמו, יום טוב לכולם. כל טוב, תודה.